ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל ברא לכבודו. אמן. ברכה שלישית, מכובד, אבי הכלה. איזה זמיר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר האדם. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקין לו ממנו בניין עדי עד. ברוך אתה אדוני, יוצר האדם. אמן. בן. יוסי מכובד, בברכה חמישית. בן מובן יוסי. כבוד, כבוד. איש הכוח. שקד, מכיר. סוסטסיס ותגל עקרה, בקיבוץ בניה, לתוכה. במהרה, בשמחה, ברוך אתה אדוני, משמח ציון בבניה. אמן. שמח תשמח רואים אהובים, כשמחה יצרך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני, משמח חתן וכלה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר ברא ששון ושמחה, חתן וחלה, גילה רינה, דיצה וחדווה, אהבה ואחווה, שלום ורעות. מהרה אדוני אלוהינו ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. כל מצלות חתנים מחופתם, ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני, משמח החתן עם הכלה. אשתה, עכשיו אתה צריך להתרגל, להשקות את אשתך. זה הכי כיף. איזה רגל אתה ימני או שמאלי? ימני, לבולך. בזכות הבית הזה, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא גם כן יבנה את הבית שלו ויחזור לירושלים השלמה והשמחה והמלאה בכל טוב. ובעזרת השם, אנחנו כולנו נזכה להיכנס לחג הפסח, חג כשר, ושמח לכולם, נתבשר כולנו בבשורות טובות. אמן! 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 יאללה, שקד לשבור, כן? נשכח ירושלים. תשכח ימני, תדבק לשמי לחיקי,
אם לא אזכרך, אם לא אעלה את ירושלים, על ראש שמחתי. אמן! Yalla.